שלום, מה שלומכם? היום אנחנו עושים גלידה, וכדי לעשות גלידה מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים שמנת מתוקה להקצפה, ואנחנו צריכים חלב ממותק, פחית אחת של חלב ממותק, כן, ותמצית וניל, לא חייבים, אבל אם רוצים זה מוסיף טעם. ועכשיו איזה גלידה שאתם רוצים, אם תרצו גלידה בטעם תות, אז שמים תותים. אם אתם רוצים גלידה בטעם מנגו, שמים מנגו. כל טעם שתרצו, תרצו גלידה עוגיות אורח, אז שמים עוגיות אורח, כל טעם שתבחרו. אז מה צריך לעשות? לוקחים שתי כוסות, הנה כוס, רגע, אני צריכה לפתוח עוד אחד. שתי כוסות של שמנת מתוקה להקצפה, אחת ושתיים, רואים? שתי כוסות, שתיים. ועכשיו, רגע, את זה אני יכולה להגיד. ועכשיו מקציפים, מקציפים את השמנת בתקופה. עוצרים, שופכים את כל הפחית של החלב הממותק. איך אומרים חלב ממותק? או באנגלית? Condensed milk. כן, מה שאתה אמרת. Condensed milk. לפה חלב מתוק, חלב ממותק. שופכים אותו לפה, לתוך הקערה. יש בזה מספיק סוכר, לא צריך לשים סוכר. החלב הממותק הזה הוא מלא בסוכר. לא צריך לשים עוד סוכר, זה מתוק מספיק. ונשים. למי הגלידה? לילד ילדה. נשים קצת וניל. איזה וניל שיש לכם, אתם לא חייבים, גם אם אין לכם, לא חייבים לשים וניל. עכשיו, מה שאני עושה, יש לי קוביות קטנות, טוב מהן הכל לבנות. יש לי קוביות קטנות, עכשיו מה שאני עושה, אני אקח גלידה טובה. נוציא את מה שנשאר פה בפחית, נשאר עוד הרבה הרבה מהחלב ממותק למטה. גם קטר וגם קרון, אונייה ואווירון. עכשיו אנחנו הולכים לעשות את הטעמים. אם אנחנו רוצים עכשיו לעשות, למשל, גלידה וטעם. אני אוהבת גלידה תות, אוקיי? אז אני לוקחת תות אדום. סטרוברי. כן, הם יודעים, הילדים יודעים תות, כן. שמה תות בתוך הנינג'ה. ותוכנת את זה, תסתכלו. בנינג'ה. יופי. ושמה את זה בתוך הקערה. אז יש לי מחית של תות.
אוקיי, עכשיו אני רוצה לעשות... אני אשתוק את זה שנייה, ממש ממש בקלות. עכשיו אני רוצה לעשות גלידה בטעם מנגו. אז אני לוקחת שוב את הכלי ושמה חתיכות קצועות של מנגו. מנגו, מנגו צהוב, כתום. יופי. אפשר גם להשתמש במנגו טרי, זה כפו במקרה הזה, אבל אפשר להשתמש גם במנגו טרי. וסוגרים. ייי. ושוב. אוקיי, בואו נראה שזה נטחן הכל, ונשים בקערה השנייה את המנגו. זה ממש קפוא. סושי. זה ממש קרח, וואו. אוקיי. עכשיו אני שמה את הקצפת. את הקצפת עם החלב הממותק. דוד ודודה קנו הגלידה, למי הגלידה? עוד פעם, זה הקרם, השמנת המתוקה, ואני מוסיפה חצי לקערה של המנגו וחצי לקערה של התות. אז יהיה לי גלידה מנגו וגלידה תות, תראו. ועוד פעם, לא להוסיף סוכר, הפירות מתוקים והחלב הממותק מלא בסוכר, אין צורך להוסיף סוכר, אין צורך, הנה סיימנו. עכשיו אנחנו נערבב. רגע, נגיף את היד. עכשיו אנחנו נערבב, תראה להם אור. הנה, אני מערבבת גלידת תות. רואים? איך זה נהיה ורוד, אדום? ימי, כמה טעים. ואני אערבב גם, וואו, זה יופי של צבע, גם את הגלידה מנגו, שהיא בצבע כתום, צהוב, תסתכלו. איזה יופי, יהיה לנו גלידה בטעם מנגו. מנגו וווניל. גלידה טובה. אתם רואים איך הכל נהיה בצבע כתום? כמו המנגו. וזהו, שמים את זה עכשיו בתוך קופסה. אני לוקחת קופסה. קופסה מפלסטיק. ואני שמה את הגלידת תות בפנים. לשש שעות. וואו, איזה יופי. יש לנו גלידת תות. הנה, ואפשר לאכול בבית גלידה שאתם עשיתם, זה כל כך טעים וקר בפה, נכון? הנה, יש! אז יש לנו גלידה של תות, ונשים גם את הגלידה השנייה של המנגו בתוך קופסה. יש. כן, זה צריך עוד קופסה, אני חושבת. זה לא יספיק. זהו. וואו. עכשיו אנחנו סוגרים את זה לשש שעות. שש. שש שעות במקפיא. ואחרי זה יש לנו גלידה מנגו וגלידה תות. איזה יופי, איזה כיף לנו. איזה כיף בקיץ! להתראות!